עוזרי המחקר הנפלאים שלי, שירה בן ואל יוסף, תודה רבה לכם, אחרת לא הייתי שורדת את הארצות. אז בואו ניקח שנייה ונבין את הסינית שבכותרת הזו. נתחיל מסטרס. מה זה סטרס? הסטרס או דחק בעברית, משמעו זה תחושת מצוקה, הנובעת ממצב של חוסר איזון אצל הפרט, שיכול לנבוע או מגירוי פיזי מוחשי, או גירוי פסיכולוגי. וסטרס יכול להיות או כרוני, כלומר, כמו התמודדות עם מחלה מתמשכת, או יכול להיות אקוטי, כמו למשל החתול המסכן הזה ששלפו עליו אקדח. אז בהמשך לסטרס, נדבר על זיכרון. עכשיו, תחשבו כמה באמת זיכרון הוא חלק חיוני מחיי היום-יום שלנו וכמה הוא משרת אותנו. לפי הספרות ניתן לחלק את הזיכרון לזיכרון דקלרטיבי ולא דקלרטיבי, כלומר הצהרתי ולא הצהרתי, לא הצהרתי כמו רכיבה על אופניים, שחייה, דברים שאני לא צריך להצהיר עליהם. ואילו במחקר שלי אני מתמקדת על זיכרון דקלרטיבי, ספציפית זיכרון אפיזודי, שזה אומר, תזכרו על עצמכם מה לבשתם אתמול, מה אכלתם אתמול. זיכרון אפיזודי מתייחס לכל זיכרון שבו אני נשען על מקום וזמן על מנת להיזכר בו. עכשיו, איך אני יכולה לחקור את זה במעבדה? עכשיו, לפי המודל הכפול בספרות, הזיכרון האפיזודי, ברגע שאנחנו בוחנים זיכרון פריט או זיכרון אסוציאטיבי, כלומר זיכרון ההקשרים, מתבקש ממני להשתמש בשני מודלים ללמידה של הזיכרון האפיזודי, שזה מוכרות והיזכרות. מוכרות זה תהליך אוטומטי שקורה לי ברגע שאני רואה גירוי ואומרת, באוטומט זה מוכר לי. היזכרות זה ברגע שאני צריכה להיזכר בהקשר מסוים. המרצה הזה מוכר לי כי הוא לימד אותי את הקורס הזה ב-XYZ. אז עכשיו, לפני שאני אשמם אתכם יותר מדי, בואו אני אדגים לכם בדיוק איך אני עושה את זה במדע. אז אולי קצת התעוררות, אני רוצה להעביר לכם מבחן קטן, דומה למה שעשיתי במעבדה. עכשיו אני עומדת להציג בפניכם כמה שמות ופנים, ואני מבקשת ממכם לנסות כמה שיותר לזכור אותם, אוקיי? אוקיי, אז עכשיו, בבקשה רבה מכם, 5 יחידות אנגלית, זה הזמן שלכם. בבקשה תספרו לי לאחור בדילוגים של 13 מהמספר 637. כן, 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 637, 624, להמשיך. אז למי שאומר למה אני מעבירה לכם את העינוי הזה, זה מה שאני גם עושה לנבדקים שלי, זה רק בשביל לפסול את אפקט האחרונות ש... בשביל כמה שיותר באמת לבדוק את הזיכרון שלהם שהוא עוד בשלב החזקה וכמובן בשליפה, שזה מה שאני עוסקת בו. עכשיו חבר'ה, המבחן הראשון, מבחן פריט, אני עומדת להציג בפניכם כמה פרצופים, בבקשה תגידו לי אם הוא הופיע או לא. לזוכה, מתנה יש שולחן כיבודים בסוף. הופיע או לא הופיע? לא. אוקיי. לא הופיע. לא הופיע. אוקיי, אז עכשיו נעבור למבחן אסוציאציה. חבר'ה, הפעם אני עומדת להציג בפניכם כל השמות וכל הפרצופים שעכשיו תראו, כן ראיתי מקודם בשלב הלמידה. ההבדל, אתם צריכים להגיד לי אם הם הופיעו ביחד בסדר הזה כצמד או לא. נכון. אז לא. נכון. לא נכון. לא נכון. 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 יופי, אז מקווה שזה היה לכם קצת מעניין, תודה רבה. אז סתם בשביל באמת להדגים את זה, במבחן הראשון, מבחן הפריט, באמת
בחנו את המודל המוכרות שלכם, שהייתם צריכים להגיד לי, הפרצוף הזה מוכר או לא, ואילו במבחן אסוציאציה, אני לא רציתי שתגידו לי אם זה מוכר או לא, כי אני יודעת שהראיתי לכם את כל השמות והפרצופים. רציתי לבדוק, סליחה, אם אתם מכירים את זה כצמד ככה או לא. אז, סליחה, אז באמת מטרת המחקר הנוכחי שלי, זה להרחיב את הידע הקיים על סטרס אקוטי, בהשפעתו על זיכרון פריטי לעומת אסוציאציבי, כך שכיום יש רק ממצאים מעורבים, חלק בדקו עם מילים בעלות משמעות שלילית, חלק בדקו לאחר 24 שעות, משמע שאין בעיקר ממצאים אחידים, ועל מנת שאני אוכל במעבדה לבחון את זה, אני צריכה לבחון את השפעתו של הסטרס על הזיכרון, על ציר זמנים, שזה שלושה שלבים, קידוד, שבו זה השלב שאני זוכרת, החזקה, שזה השלב, משך הזמן שבו הזיכרון מתגבש אצלי בידע, ושליפה, מה שאני בוחנת, שזה שלב שבו אני שולפת את המידע על מנת להשתמש בו או לענות על מטלות. אז עכשיו הסברנו איך אני בודקת סטרס במעבדה, אני רוצה להסביר איך אני בודקת זיכרון, סליחה, ועכשיו אני רוצה להגיד איך אני הבאתי סטרס אקוטי במעבדה. אז לצערי כמו החתולון לא יכולתי לשלוף אקדח על המבדקים, מסתבר שזה לא רגיש תרבותית, אפרופו שם התוכנית, אז עשיתי כמו כל חוקר אחר, הסתפקתי בדרך שהיא אתית ומאושרת, כלומר רק קצת כואבת ורק קצת סדיסטית. אז השימוש שלי היה ב-Cold Pressure Arm Wrap, שזה שרבול קרח שאני שמה לנבדק על היד, ובמעלות מסוימת אנחנו מודדים את זה, שזה שוב רק קצת כפול, לא ברמה שהיא באמת פוגעת בנבדק, אבל ברמה שהיא מספיק יכולה להעניק סטרס באופן מובהק, שזה מה שאנחנו כן רוצים. בקבוצה היה לנו, בניסוי היה לנו שתי קבוצות, ניסוי וביקורת. קבוצת הניסוי והביקורת שתיהן חפשו שרבול, ההבדל שאחד היה כפול והשני היה לא. אם ככה נגיע לניסוי, יש לכם פה תמונה של נבדקת, אפשר לראות לה על היד את השרבול, האם הוא כפוא או לא, אי אפשר לדעת, כי שניהם נראים אותו דבר. ככה זה נראה. בנוסף, אפשר לראות על היד שלה, פה היא על המחשב עונה על מטלות, על היד שלה יש כמה חוטים שמחוברים לה לגוף, שוב לא בצורה פולשנית, לקחת למדדים פיזיולוגיים. אנחנו במחקר נשענו על דפיקות לב, מה שקרה אצלנו בניסוי, אנחנו עדיין מריצים, אבל בעיקרון הנבדקים כולם מהמכללה, סטודנטים לתואר ראשון. המחקר אושר על ידי ועדת אתיקה, כל הנבדקים עברו אותם תנאי בסיס, כלומר, אנחנו קודם כל מחברים אותם למדדים הפיזיולוגיים, אחרי זה אנחנו מעבירים להם שלב למידה, כמו שעשינו לכם קודם כל, צריכים ללמוד את הגירויים, לעשות מטלת כזה דילוג לספירה לאחור, ואז הם נבחנים על זה. אחרי זה, שכולם, בשביל הוכיח שכולם שווים, מגיע תנאי המניפולציה. אנחנו שוב מעבירים להם למידה, אבל הפעם שהם צריכים לענות בשלב השליפה או ההחזור, חלק מהם חופשים שרבול קפוא וחלק לא. ופה אנחנו מודדים את זה באמת, כך שבאמת השתנים התלויים שלי זה מדד הזיכרון, הם היו צריכים לענות האם זה הופיע או לא הופיע, כמו שאתם עניתם לי, ולקחנו מדדים פיזיולוגיים שזה דפיקות הלב. יש לי פה קצת סרטון קטן שיעזור לכם להבין. פה אנחנו מודדים את הקרח, רצוי שזה יהיה מ-0 עד 4 מעלות. ופה אנחנו רואים את מדדי הלב שלהם. אז עד כה במעבדה שלנו, בניסויים משנה שעברה, מצאנו שסטרס בשלב הקידוד כן פגע בזיכרון האסוציאטיבי, בשלב ההחזקה לא נמצא הפגיעה, לא בזיכרון הפריטי ולא האסוציאטיבי. כרגע השלב שלי, בשלב ההחזקה, אנחנו, שלב ההחזור, סליחה, אנחנו עוד בודקים, שלח לכם את התוצאות שהמאמר התפרסם, אבל אנחנו מקווים לראות
תוצאות טובות, שבכל מקרה, בגלל שאין ממצאים אחידים, אנחנו חושבים שהממצא יעזור לנו מאוד להרחיב את הידע על הספרות הקיימת, ובנוסף לכך, השלכה היישומית של המחקר יכולה להיות שבאמת אנשים שהיו עדים לסטרס אקוטי, כמו תאונות דרכים, שליפת אקדח וכו', זה יהיה מאוד מעניין לראות איך הזיכרון שלהם מושפע מהאירוע, במיוחד באופן אישי, ואף אפילו במקרים של עדות בבית משפט. תודה רבה לכם. שאלות. שוב, לא שמעתי אותך. בדקתם את היד דומיננטית? אנחנו לא בדקנו יד דומיננטית. כל הנבדקים ענו באותה יד, שזה השמאלית. נכון. העניין הוא שבעיקרון כן שאלנו כל נבדק. מלפני שהוא עונה אם הוא כותב יד ימין או שמאל, על מנת כן לאסוף נתונים, אבל בסופו של דבר הם משתמשים בשתי הידיים בניסוי, כי באיזשהו שלב יד אחת אנחנו שמים עליה את השרוול ויד אחת עונה. כן, זה יכול להביא הבדל, אני מסכימה, אבל בשביל הרצה ולמדוד להם מדדים פיזיולוגיים שרצינו יד אחת ושזה יחיד, אז זה משהו שכרגע אנחנו, מעניין אותנו יותר לבדוק את ההשפעה, זה יכול להיות חשוב למחקרי המשך. ברגע שאנחנו מוצאים שכן יש הבדל מובהק, אז באמת להתחיל לחשוב בתוך הקבוצות של הנבדקים, איך ההבדל הזה מתבטא. תודה, עוד שאלות? אז אנחנו במחקר שלנו לא חקרנו על פרצופים, זה היה פה בשביל המטלה שיוכל יהיה משהו, אנחנו חקרנו על צמדי מילים, ספציפי ניטרליות, כי עד כה היום מחקרים על פרצופים או מילים בעלות משמעות שלילית, שזה יכול באמת להטות את הנבדק לכיוון מסוים. אז אנחנו במיוחד הבאנו מילים בעלות משמעות שלילית, כמו חווה, כוכב, בשביל שלא יהיה, כן, בשביל שלא יהיה מצב מוקדם ש... ענה לך השאלה? תודה.